כך בחופשיות ובין מפריע מתעדות מצלמות ההבטחה את התמונות הדרמטיות האלה. שלושת המחבלים החמושים מסתובבים הבוקר ליד שער הכניסה לקיבוץ צאלים. לו רצו, יכלו לפגוע בקלות באיש הזה על האופניים, חבר הקיבוץ, וגם לחדור פנימה ולבצע פיגוע חסר תקדים. מסתבר שזה היה בערך שעה, שעה וחצי לפני שהייתה הקפצת כוננות, שזה דבר שצריך להיבדק. האירוע הבוקר בעוטף עזה הסתיים במזל גדול לא פחות. שלושת המחבלים הנה כאן נתפסו אחרי שעות ארוכות שבהן יכלו לבצע יותר מפיגוע אחד. בסכינים וברימונים שנתפסו לצידם הם לא השתמשו. זה אירוע החדירה החמור השני לשטח ישראל בתוך ארבעה ימים בלבד. אירוע שמתחיל קצת לפני השעה 2 בלילה. אז מתקבלת התראה על נגיעה בגדר, אבל הכוחות במקום שוללים חדירה מהרצועה. רק 7 שעות לאחר מכן, בשעה 9 בבוקר, זיהה כוח צהל שערך סיור שגרתי עקבות סמוך לגדר המערכת מאחורי קיבוץ ניר יצחק. אז מוקפצים כוחות גדולים לגזרה ונפרסים מחסומים ברחבי המועצה האזורית אשכול. לתושבים אגב לא ניתנת כל הנחיה, השגרה לכאורה נשמרת. המחבלים צועדים חמושים לאורך יותר מ-20 קילומטרים וחולפים על פני יישובים רבים בעוטף. רק 9 שעות לאחר שחדרו לשטח ישראל, הכוחות מצליחים לתפוס אותם ללא התנגדות בכניסה לבסיס צאלים. איך מאפשרים לשלושה גברים חמושים להיכנס וללכת כזה מרחק מטורף? אנחנו את החג בחרנו השנה לא לערוך פה, אנחנו חוששים. האירוע הזה מגיע כאשר כוחות צהל פרוסים במרחב בהיקפים גדולים בגלל המתיחות וההכנה לצעדת השיבה ביום שישי. תחת עיני החיילים מצליחים הפלסטינים למצוא את נקודות התורפה ולחדור שוב בתוך 72 שעות בלבד לשטח ישראל. אני לא מוכן לדבר כל עוד לא ראיתי תחקיר מבצעי. אני ביקשתי עד יום חמישי בבוקר להניח על שולחני ממצאים של התחקיר המבצעי, ורק אחרי זה אפשר להתייחס. לאחר התמונות המביכות האלה שפורסמו בשבת, 4 פלסטינים חודרים לשטח ישראל באזור כיסופים, מעלים באש כלי הנדסי שעסק בעבודות המכשול ונמלטים, פתחו בתחקיר באוגדת עזה, אבל האירוע הבוקר חמור פי כמה. אנחנו 3 ימים לפני יום האדמה שהם הכריזו והודיעו שהם הולכים להגיע בהמוניהם, אני לא מצליחה להבין איך זה קורה. זה היה יכול להיגמר באסון מטורף. אם היו בוחרים בדרך להיכנס לאחד היישובים, זה היה נגמר באסון. אם מתברר שחמאס שלח את המחבלים כדי לבחון את ערנות הכוחות, תירשם לזכות ארגון הטרור הצלחה טקטית נוספת בתוך 4 ימים. שני אירועי החדירה וגם ירי המקלעים הכבדים שהפעיל שלשום את מערכת כיפת ברזל והכניס לחרדה גדולה עשרות אלפי אזרחים. זה אירוע גדול בסדר גודל שלנו. אנחנו רואים פה שהאנשים שאיתם אנחנו מתעסקים מהצד השני הם אנשים חכמים, לא אנשים טיפשים. הם לומדים מהלקחים, ואנחנו ראינו שתי הצלחות לא טובות שלהם לצערנו עכשיו. בינתיים הגיבוי מקיר לקיר שמקבל צהל באזור הזה מעט נזדק. התושבים מבינים שאין הגנה הרמטית, אי אפשר למנוע כל חדירה מהגבול, והפנים כמובן ליום שישי, ערב החג, וגם צעדת השיבה שמתכנן חמאס. הכוננות תגיע לסייע כבר ביום חמישי, אז יצטרך צהל לשים את הקשל המבצעי מאחור, וכנראה להתמודד עם עשרות אלפי פלסטינים שצובעים על גדר המערכת.